פרק ט. הנה מקום משכן נפש הבהמית, שמקליפת נוגה, בכל איש ישראל ובלב, מחלל שמאלי שהוא מלא דם. וכתיב כי הדם הוא הנפש, לכן כל התאוות והתפארות וכעס ודומיהן, הן בלב. מלא ומתפשטות בכל הגוף וגם עולה למוח שבראש. לחשוב ולערער בהם ולהתחכם בהם. כמו שהדם מקורו בלב, ומהלב מתפשט לכל האיברים וגם עולה למוח שבראש. אך מקום משכן נפש האלוקית הוא במוחין שבראש, ומשם מתפשטת לכל האיברים. אז על זה דיברנו קצת בשור שעבר, מוח שליט על הלב, וגם בלב בחלל הימני שאין בו דם, כמו שכתוב לב חכם לימינו, והיא אהבת השם, ברשפי שלהבת מתלהבת, בלב משכילים המבינים ומתבוננים בדעתם אשר במוחם, בדברים המעוררים את האהבה. בעל התניה הוא מקפיד להגיד שגם האהבה, שהיא לכאורה, איך אני אומר, זה רגשי, זה רגש, זה לא שכל. אבל הוא לא אומר, איך מתעוררת האהבה? מתלהבת בלב משכילים המבינים ומתבוננים בדעתם אשר במוחם בדברים המעוררים את האהבה. זאת אומרת, בסופו של דבר הכל נשלט על ידי המוח. הכל נשלט על ידי כוח המחשבה. כוח המחשבה הוא זה שאחראי ודאי לכל הצדדים הלוגיים, אבל גם לכל הרגשות. זה בעצם מה שאומר פה בעל התניה. וכן שמחת לבב בתפארת השם והדר גאונו, כאשר עיני החכם אשר בראשו במוח חוכמתו ובינתו, מסתכלים בעיקר הדמלכה ותפארת גדולתו, כן, על ידי הסתכלות מחשבית, על ידי הסתכלות מהמוח, הוא רואה את כבוד המלך ואת גדולתו ותפארתו, עד אין חקר ואין סוף ותכלית, כמובן במקום אחר, וכן שאר, כן, וזה מעורר אצלו את אהבת השם ואת שמחת הלב בתפארת השם. כל הדברים האלה, השמחה, האהבה, הכל מתעורר על ידי המוח, על ידי כוח המחשבה. וכן שאר מידות קדושות שבלב הן מחבד שבמוחין. חוכמה בינה דעת הם שלושת ספירות המחשבה, שלושת המוחין, שזה מעורר את כל המידות שבקדושה. כן? אותו דבר יהיה לנו גם כמובן בסתרה אחרא. אך הנה כתיב, ולאום מלאום יאמץ. כי הגוף נקרא עיר קטנה. כן, הגוף נקרא עיר קטנה בספר קהלת. בספר קהלת, סוף הספר שם פרקים תת יוד לפי דעתי, אז שמה יש משל גדול, כן, עיר קטנה וחיילים במעט, והיה שמה מלך זקן, והוא הקיף את העיר במצודים גדולים, ובא ילד קטן ולחד את העיר בחוכמתו. זה מה שמופיע שם בספר קהלת, וכמובן משל ומשל הוא מבואר שם ממש. זאת אומרת, זה משלים שממש המקרא מבאר אותם, כן, לא משאיר לנו. שהעיר זה האדם, הגוף זה העיר הקטנה, והמלך הזקן והכסיל זה היצר הרע, שהוא זקן כי הוא מבוגר ב-13 שנים מן היצר הטוב, כך אומר חז"ל, שהרי היצר הטוב מתעורר רק כשאדם מגיע לכלל דעת, ואילו היצר הרע מתעורר ברגע שאדם נולד. כן, התאווה לאכול, לעשות שטויות, כל התאוות החומריות, כל תאוות הגוף, מתעוררות מיד בלידותו של אדם. לכן, היצר הרע הוא מלך זקן וכסיל, ובא שם ילד קטן וחכם, הוא מילט את העיר בחוכמתו. ילד קטן וחכם זה היצר הטוב. אז המשל הזה הוא משל מספר קהלת. עכשיו אומר כאן בעל התניא, לאום מלאום יאמץ, לאום מלאום יאמץ, זה כידוע
ההיריון של רבקה. כן? שדבר השם אמר לה, שני גויים בבטנך ושני לאומים ממאיך ייפרדו, לאום מלאום יאמץ. יהיה מלחמה מתמדת בין שתי הלאומים האלה, בין עשיו ליעקב. מלחמה מתמדת. עכשיו, לוקח את זה בעל התניא בשביל להסביר את מה שהוא רוצה להגיד כאן. כי הגוף נקרא עיר קטנה. כמו ששני מלכים נלחמים על עיר אחת, שכל אחד רוצה לחופשה ולמלוך עליה. דיינו להנהיג יושביה כרצונו ושיהיו שרים למשמעתו, בכל אשר יגזור עליהם. כך שתי הנפשות, האלוקית והחיונית הבהמית שמהקליפה, נלחמות זו עם זו על הגוף. וכל לבריו, שהאלוקית חפצה רצונה שתהיה לבדה מושלת עליו ומנהיגתו, וכל האיברים יהיו שרים למשמעתה ובטלים אצלה לגמרי, ומרכבה אליה. ויהיו לבוש לעשר בחינותיה ושלושת לבושי הנעל, שהתלבשו כולם בעברי הגוף, ויהיה הגוף כולו מלא מהם לבדם, ולא יעבור זר בתוכם חס ושלום. דיינו. כן, עכשיו הוא מסביר מה המטרה של הנפש האלוקית. להשתלט על הגוף לגמרי, שכל האיברים יהיו שרים למשמעתה, וכל הגוף יהיה מלא מהם לבדה על כל שלושת הלבושים. דהיינו, עכשיו הוא מפרט יותר. תלת מוחין שבראש, איך הכל יהיה מלובש בנפש האלוקית, מלא את הנפש האלוקית. תלת מוחין, זאת אומרת, כוחות המחשבה, חוכמה בינה ודעת, יהיו ממולאים מחבד, מהחוכמה בינה ודעת, שבנפש האלוקית, שהיא חוכמת השם, ובינתו, כן, בינת השם, להתבונן בגדולתו, אשר עד אין חקר ואין סוף, ולהוליד מהם על ידי הדעת, היראה במוחו, ופחד השם בליבו, ואהבת השם כאש בוערה בליבו, כרשפי שלהבת, להיות נחשפה וגם קלטה נפשו, בחשיקה וחפצה, היום היינו אומרים בחשק וחפץ, לדבקה בו, באין סוף ברוך הוא, בכל לב הנפש. ומאוד, מעומק הדליבה, דיבוק חזק, מעומק הלב, שבחלל הימני, שהוא משכן, כמו שראינו, הנפש הבהמית, משכנה הוא בחלל השמאלי. והנפש האלוקית, במקום נפש כלל הנפש האלוקית, היא מתפשטת מהמוח אל החלל הימני. אז בחלל הימני, שיהיה תוכו רצוף אהבה מלא וגדוש, שתתפשט גם לחלל השמאלי, שזה מקום משכן הנפש הבהמית, לאקפי, לסיטרא אחרא, כן, לכפות את הסיטרא אחרא, יסוד המים הרעים שבה, מים זה כל התאוות. בסדר? לכפות את הסיטרא אחרא, שהיא יסוד המים הרעים, שהיא התאווה שמקליפת נוגה, כי בישראל הנשמה היא מקליפת נוגה, הנשמה הנשמה הבהמית, לשנותה ולהופכה מתענוגי עולם הזה לאהבת השם. ממה שהיא מחפשת מטרותיה, זה לכל מיני תאוות חומריות, להפוך את זה לאהבת השם, כמו שכתוב, בכל לבביך, בשני יצריך. והיינו, שיעלה ויבוא ויגיע למדרגת אהבה רבה וחיבה יתרה, ממדרגת אהבה עזה כרשפי אש, והיא הנקראת בכתוב, אהבה בתענוגים, להתענג על השם, מעין עולם הבא. כן, להפוך את האהבה ואת הרצון לתענוג חומרי מהבלי העולם הזה, לתענוג אלוקי. והעונג הוא במוח חוכמה ושכל המתענג בהשכלת השם וידיעתו, כפי השגת שכלו וחוכמתו. והוא בחינת המים וזרע אור זרוע שבקדושת נפש האלוקית, המהפכת לטוב את בחינת המים שבנפש הבהמית, שמהם באו תענוגי עולם הזה. כן, אני חייב להגיד שבזוהר כתוב, ובעל התניא הכיר את הזוהר הזה בלי שום ספק, כן, הכיר את כל הזוהר, ישר והפוך. עונג, מזוהר בראשית, זה
עדן, נהר גן. נהר יוצא מעדן להשקות את הגן. ראשי תיבות עונג. עדן, נהר גן. זאת אומרת, המים שיוצאים מהעדן להשקות את הגן, זה עונג. אחר כך יש זוהר בתחילת פרשת תזריע, ונגע כי יהיה באדם. אז הזוהר אומר שזה גם נגע, שהעונג, אם הוא לא בסדר, הוא הופך לנגע. נגע ועונג אותם אותיות, כידוע. על זה יש תורה מופלאה של הבת עין. הבת עין אומר בפרשת תזריע, שמה הבדל בין עונג לנגע? הנון והגימל נשארות אותו דבר. נון גימל הן קבועות. נון גימל, אני אומר בסוגריים, זה גן. זה הגן. הוא לא אומר את זה. השאלה איפה שמים את העין? אם העין היא מצד ימין לנון ולגימל, אז מה יש לנו? עונג. ואם העין היא מצד שמאל, אז זה נגע. אז זה מה שאומר שם, כן? אם אתה מסתכל בעין טובה, וטוב זה כידוע ימין, אז הכל עונג. ואם אתה מסתכל בעין שמאלית, אז הכל נגע. טוב, אבל זה לא היה קשור אלינו. למה אני אמרתי את זה? כי כאן הוא אומר, איך הופך מטרתו של היצר הטוב להשתלט על הצד הימני, שזה החלק שלו, ואחר כך מתוך החלק שלו, הצד הימני שבלב, הוא רוצה עכשיו להשתלט ולהפוך גם את הצד השמאלי. הצד השמאלי זה התאוות, התאוות לחמדת העולם הזה והבליו. איך אפשר להפוך אותם? דרך העונג להתענג על השם, שאת אותו תענוג, במקום שזה יהיה תענוג מדברים של חומריות גשמית, זה יהיה תענוג להתענג על השם. וזה, העונג הוא במוח, חוכמה ושכל, המתענג בהשכלת השם וידיעתו, כפי השגת שכלו וחוכמתו, והוא בחינת המים. וזה, מים, מה קורה ממים? מים הם מצמיחים, מצמיחים זרעים. לכן כל התענוגות הרי זה מזה, כך הוא הסביר לנו בפרק ב', כן, שכל התענוגות באות מסוד המים. ומה זה מזרים, איזה זרעים מנביט המים האלה, המים של העונג, הנהר שיוצא מעדן להשקות את הגן? אור זרוע שבקדושת נפש האלוקית המהפכת לטוב את בחינת המים שבנפש הבהמית, שמהם באות תאוות תענוגי עולם הזה, מתחילה. וכמו שכתוב בעץ חיים שער נון, פרק ג' בשם הזוהר, שהרע נהפך להיות טוב גמור, כמו יצר טוב ממש, בסיר הבגדים מצויים ממנו שהם תענוגי עולם הזה, שהוא מלובש בהם. וכן שער כל המידות שבלב, שמנפי היראה והאהבה, יהיו להשם לבדו. כל שער המידות, שזה הכל יראה ואהבה, כן, חסד וגבורה, דברנו על זה, כשהוא הסביר את הנפש האלוקית, הכל יהיה להשם לבדו. וכל כוח הדיבור שבפה והמחשבה שבמוח, יהיו ממולאים מן לבושי המחשבה והדיבור של נפש האלוקית לבדה. שאין מחשבת השם ותורתו, להיות שיחתו כל היום ולא פסיק, פומי מגרסה וכוח המעשי. אז עד עכשיו זה היה דיבור, מחשבה ועכשיו מעשה. וכוח המעשי שבידיו ושאר רמח עבריו, יהיה במעשה המצוות לבד. שהוא לבוש השלישי של נפש האלוקית. אך נפש הבהמית, עכשיו בקצרה מאוד הוא אומר על נפש הבהמית, שמהקליפה היא רוצה בדיוק הפוך. רצונה להפוך ממש לטובת האדם שיתגבר עליה וינצחנה. הנפש הבהמית, מה הוא אומר? מה היא רוצה? להיות מובסת בקרב. נכון זה מה שהוא כותב כאן? רצונה להפך ממש לטובת האדם, שיתגבר עליה וינצחנה, כמשל הזונה בזוהר הקדוש. משל הזונה. הזוהר הקדוש מתאר שפעם היה מלך
שהיה לו בן אחד. הבן הזה היה צדיק וחכם ויפה וגיבור ובעל מידות טובות, ממש כלי לתפארת. אבל המלך אמר, אני רוצה לבדוק את הבן שלי, אם הוא באמת יכול לעמוד בניסיונות ולשמור על המידות הטובות שלו. אז מה הוא עשה? קרא המלך לזונה ואמר לה, אני רוצה שאת תלכי ותפתי את הבן שלי. והיא הייתה זונה מאוד יפה ומאוד מושכת, והיא התחילה לפתות את הבן וניסתה ככה וניסתה ככה, והבן לא שעה לחיזוריה. ואז האב מאוד שמח ועשה מסיבה גדולה ונתן לבן שלו עוד יותר מתנות ואהבה וכולי, שהוא הצליח לעמוד. שואל הזוהר, ומה עם הזונה? האם הזונה לא מגיעה לה גם מתנות? היא עשתה את מה שהמלך ביקש ממנה, וזה שהיא לא הצליחה, אז זה עוד יותר טוב מבחינת המלך, נכון? אם היא הייתה מצליחה, גם אז זה מה שהוא ביקש ממנה. גם אז הייתה צריכה לקבל שכר על מעשיה. אבל עכשיו שהיא לא הצליחה, ודאי שצריכה לקבל גם היא שכר על מעשיה. והמשל הוא ברור. היצר הרע, הוא נועד לפתות את האדם ולהכשיל אותו. והקדוש ברוך הוא משלם לו שכר. זה שם, אז אתה לא בבחירה שלו, כאילו? אתה לא בבחירה של היצר הרע? לא, לא בבחירה. יצר הרע, לצורך העניין, זה איזה שמין מלאך אלוקי. יש לומר שליחות אלוקית, כן? מלאך זה שליחות. דיברנו על זה, מלי. כאילו, הקדוש ברוך הוא יצר בעולם איזשהו כוח שהוא תפקידו לנסות להכשיל אותנו. זה רק ניסיון? לפעמים הוא מצליח. לא, המטרה של זה ניסיון, או המטרה של זה... אז זה מה שהוא אומר כאן, כשהוא, אם הזונה הייתה מצליחה, הייתה מתבאסת, נכון? כי הרי היא הבינה, היא הייתה שותפה בסוד העניין מצד המלך. אם הייתה מצליחה לפתות את הבן, אז הייתה אומרת, לא, כן. לא, השאלה שלי, האם, אולי לא לומד את התשובה, האם המטרה של המלך זה הניסיון, או המטרה של המלך זה לשפר את הבן? אז זה לא משנה כאן, הוא לא מדבר על זה פה. כל ניסיון עניינו לרומם, לנסה, כן? אבל כאן זה לא משנה. גם אם הניסיון הוא כמו הרי, כן, הנציב על, והאלוקים ניסה את אברהם, בפרשת העקדה. אז הוא מביא שלוש בחינות של ניסיון. אחד זה לרומם, כמו הנס להתנוסס, השני זה לבדוק, כמו קדר, שאחרי שהוציא את הקדים מהתנור, הוא לוקח מקל והוא בודק אותם. חלק נשברים. ואז הוא אומר, אלה פסולים. כן, יש גם סוג כזה של ניסיון. אבל זה לא משנה לנו. איך שלא יהיה, יוצא ממשל הזונה, וזה בדיוק מה שהוא רוצה להגיד כאן, הרי הוא כתב כמו משל הזונה בזוהר, שאם הזונה הייתה מצליחה, אז היא הייתה מתבאסת. כי מצד אחד, זה המשימה שהמלך אמר לה, זה מה שאת צריכה לעשות, אבל... כן, אני יודע מה, כמו... מכשירים מרגל. אני לא יודע היום איך זה עובד, אבל ברוסיה זה היה ככה, ברוסיה הסובייטית. כשאני הייתי נער, קראתי ספר שכתב אותו מרגל סובייטי שערק למערב, וכתב שם אחר כך את כל הסיפור איך מלמדים להיות מרגלים ברוסיה. אז אחד מהדברים זה כשאחרי שכמה שנים טובות הוא כבר נמצא בתפקיד שלו, אז מנסים להפיל אותו. עושים כאילו, הקגב שולח, הקגב, לא יודע מי זה, שירות הביון הרוסי, שולח אנשים לנסות, גם להכשיל אותו, גם להפיל אותו, ואם הם מצליחים, אז קצת, לא שמחה גדולה.
כן? זאת אומרת, יוצא מכאן שיש פה מלחמה, ואנחנו עכשיו מתחילים להתקרב ללב של העניין. עכשיו נשמע קל. עכשיו המלחמה נשמעת קל. כן, כן. שיש מלחמה מתמדת בין, בתוך האדם, בין שתי הנפשות, בין הנפש האלוקית לבין הנפש הבהמית, או נקרא לזה בין היצר הרע לבין היצר הטוב, בין הסתרא אחרא לבין הסתרא דקדושא, הכל זה אותם מילים, כן, מילים שונות לתאר את אותו דבר, ויש מלחמה. כאן הוא, הפרק הזה הוא הפרק הראשון שבו הוא מתחיל להסביר על המלחמה ועל מטרותיה. אם אתם זוכרים שדיברנו על איך יכול להיות שיש לאדם, כן, שאלת המחקר קראתי לזה, זוכרים? של הספר? בשיעור הראשון אולי, אני חושב בשיעור הראשון. אז אמרתי, מה היה, כן, כשהאדמו"ר הזקן כתב את הספר הזה, מה הוא רצה להוכיח, מה הוא רצה ללמד, מה הייתה שאלת המחקר שבגללה הוא כתב את הספר. אז הוא כותב, זה תשובה לכל השאלות ששאלו אותי כל החסידים לאורך כל הזמן בהתייחדויות שהיו איתי. ועכשיו פה יהיה תשובה, בספר הזה יהיה תשובה. זה הוא כתב בהקדמת המלקט. ואז אמרתי, מה השאלה? השאלה היא כזאת. באו אליו אנשים ואמרו לו, כמו שעד היום זו שאלה מאוד רלוונטית, אני לא יודע מה קורה איתי. אני מצד אחד רוצה לעשות דברים טובים, ולהתעורר לקדושה, ומצד שני, יש לי יצר הרע, והוא מושך אותי לדברים רעים. וזה קשה לי. איך אני מסתדר, איך אני חי עם זה? עם השניות הזאת, כן, המערכה הנפשית הזאת. אז שוב, כן, אנחנו עוברים, כן? אז הסביר בעל התניא שיש לכל אדם שתי נפשות. נפש אחת נפש אלוקית, נפש שנייה נפש בהמית, אחת מצד הקדושה, אחת מצד הסתרא אחרא, והן נלחמות על השליטה בגוף. והן נמצאות במאבק על השליטה בגוף. עוד מעט, זה לא יהיה מעט כל כך, אבל זה בפרקים הקרובים, שהוא יבאר באופן יותר עמוק את מהות המלחמה ביניהם, ובפרק י"ב, שזה ממש לא עוד הרבה זמן, שם הוא יבאר מה זה בינוני. כי הרי רב ואמר כגון אנא בינוני. זה היה בפרק א', אז מה זה יכול להיות? ואז הוא יברר את מידת בינוני, ואז כשאנחנו נגיע לזה ונדבר על הבינוני, אז אנחנו נרחיב, כמו שאמרתי, רמזתי את זה כבר כמה פעמים, להסביר גם באיזשהו אופן אחר, ואולי להבין את השיטה, כן. טוב, אז אנחנו יכולים להמשיך בינתיים? כן, ודאי. פרק י'. והנה, כשאדם מגביר נפשו האלוקית ונלחם כל כך עם הבהמית, עד שמגרש ומבאר הרע שבא מחלל השמאלי, כמו שכתבו, וירת הרע מקרבך. ואין הרע נהפך לטוב ממש. כלומר, בפרק ת' קודם, בסוף הפרק, הוא אמר שמטרת הנפש האלוקית היא להפוך את הרע לטוב. להשתלט על הצד השמאלי של הלב ולהפוך את כל התאוות לתאוות לקדושה. ואז בעצם כל שאיפות האדם תהיינה אך ורק לטוב. כן, צדיק כזה, זה לא הבינוני, זה צדיק גמור. או צדיק וטוב לו. לא יודע אם אתם זוכרים, פרק א', תחזרו על פרק א', שמה, הוא מביא כמה סגנונות להגיד על זה. צדיק וטוב לו, צדיק ורע לו, צדיק עם יצר טוב שופטם, ראשו עם יצרה שופטם, בינונים זה וזה שופטם. שמה כמה גמרות מביא בעל התניא ומסביר את המלחמה הזאת, ההבדל בין צדיק ורשע. אז כאן, בפרק ת', סוף פרק ת', הוא דיבר על צדיק שמתגבר לגמרי ומשתלט על כל העיר קטנה.
והוא כבש את כל העיר קטנה, ועכשיו הכל זה שלו. עכשיו אין שם אויבים בתוך העיר הקטנה שלו. הוא יושב שם כל היום, וסבבה, אין אויבים. אנחנו קשה לנו לדמיין מציאות כזאת במדינתנו הקטנה, להיות במקום שאין אויבים. אוסטרליה, ניו זילנד, אין אויבים. היה פעם איזה מאמר של טומי לפיד, האבא שלי יאיר לפיד, היה יהודי מאוד חריף, מאוד חכם. אז היה לו איזה מאמר, להיות ניו זילנדי. מה זה להיות ניו זילנדי? אמר לו, זה לקום בבוקר. ואם השכנה אומרת שהבן שלה נפל, אז אתה שואל, הוא קיבל מכה חמורה? נשברה לו הרגל אולי? ואם מישהו אומר, אין מלחמות, אין אויבים, כלום, ניו זילנדי. אז זה מי שזה הצדיק הגמור, הוא חי בניו זילנד. אין לו שום מלחמה עם היצר הרע, כי אין יצר הרע. נגמר, היצר הרע התעדה, הפך כולו ליצר טוב. התקפיה. כפה על אב להיות טוב, ועכשיו הוא טוב, הוא משתף איתו פעולה, גמרנו. התגיירו, כולם. זה המציאות. אבל פה, הוא אומר בפרק י', הוא אומר, לפעמים, אז הוא באמת מגרש ומבאר הרע שבא מחלל השמאלי, אבל הוא לא הופך אותו לטוב, הוא רק מגרש אותו. אבל הוא עומד מבחוץ ומחכה לשעת כושר לחזור ולתקוף. כמו שכתוב, והרתה הרע מקרבך. זאת אומרת, הרע הוא לא בתוכך. איפה הרע? הוא עומד בחוץ. ואין הרע נהפך לטוב ממש. נקרא צדיק שאינו גמור או וצדיק ורע לו. לנו שיש בו עדיין מעט מזה רע בחלל השמאלי. אלא שאותו רע כפוף ובטל לטוב מחמת מיעוטו. ולכן נדמה לו כי ויגרשהו והלך לו כולו לגמרי. אבל באמת, אילו חלף והלך לו לגמרי, כל הרע שבו היה נהפך לטוב ממש. וביאור העניין. כי הנה צדיק גמור שנהפך הרע שלו לטוב, ולכן נקרא צדיק וטוב לו, הוא על ידי הסרת הבגדים מצויים לגמרי מהרע. דנו למאוס מאוד בתענוגי עולם הזה, להתענג בם בתענוגות בני אדם, למלא תאוות הגוף בלבד, ולא לעבודת השם. זאת אומרת, הוא מואס בזה. איך נקרא לזה? זה לא מושך אותו בכלל. זה לא... זה שום דבר. אין לו שום משיכה לדברים שהם לא אלוקות. כן, אני לא זוכר, לא יודע אם סיפרתי את זה פה. זה סיפור שמעתי מהרב שמחה לוי אשלג, כן, הנכד של בעל הסולם. סיפר פעם בשיעור, שהוא היה, הוא היה איזה בר מצווה של אחד האדמו"רים. זאת אומרת, אחד הבנים של האדמו"ר, כן, בנכד של האדמו"ר נהיה בר מצווה. אז הם עושים שם יום שלם כזה, שמגיעים כל הרבס לברך אותו. אז הוא הגיע לשם, ובדיוק לא היה כל כך צפוף, אז הרבה, כלומר האדמו"ר, שהנכד שלו הוא נהיה בר מצווה, אמר לו, בוא תשב לידי. אז הוא ישב לידו, ועוד הוא ישב בין הרבה לבין הבר מצווה בוחור. לידו ישב הילד בר מצווה. אז הוא דיבר עם ילד בר מצווה. אז ילד בר מצווה אומר לו, נו, כבוד הרב, אולי ייתן לי איזה טיפ לחיים. הוא לא אמר טיפ, הוא אמר דיבר ביידיש, אבל משהו כזה. אז הוא אמר לו, לפני כל דבר שאתה עושה, תעצור רגע ותחשוב. הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אעשה את זה, או לא רוצה שאני אעשה את זה. אם אתה עונה לעצמך תשובה חיובית, אז תעשה את זה. ואם אתה אומר שהקדוש ברוך הוא, לפי דעתך, מה שאתה חושב, לפי דעתך הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתעשה את זה, אז אל תעשה את זה. זה מה שאני יכול להגיד לך. עכשיו הוא מספר שכמה הרבה זה שישב מצד שני שלו, קם והתיישב בצד, והוא רואה אותו בוכה. אז הוא בא אליו, שמחה אשלג, ואומר לו, מה, כבודו לא מרגיש טוב? מה קרה?
זאת אומרת, למה כשאני הייתי בר מצווה לא אמרו לי את זה? עכשיו, לחיות כך, זה אחד ש... כן, אין... זה הדבר, זה השיקול היחיד אצלו. אז זה, עשרת הבגדים מצויים לגמרי מהרע, דיינו למאוס מאוד בכל דבר שהוא תענוגות עולם הזה, תענוגות בני אדם, למלות אהבת הגוף לבדו. מפני, למה עכשיו הוא סולד מהם? מפני היותם נמשכים ונשפעים מהקליפה, בסתרא אחרא. אז אם אדם מבין שאם הוא עושה את זה, הוא מגביר את הכוחות המתנגדים לאלוקות בעולם. והוא לא רוצה. הוא לא רוצה. הוא חוסית של הקודש ברוך הוא. אחד שהוא עכשיו בצבא. יעשה משהו נגד הצבא. יש כאלה, לא עלינו, אבל באופן עקרוני, אם הוא צדיק, אני עכשיו, כל כולי, שמו עליי מדהים, אני כל כולי עכשיו, כלל ישראל. כל כולי, מה שאני עושה זה לטובת הצבא, אני לא יכול לעשות עכשיו דברים נגד הצבא. הוא סולד מזה, יבוא מישהו יגיד לו, בוא אני אתן לך, תמכור לי קצת נשק, קצת נחמושת, קצת נשקים, וואו, מאות אלפי דולרים. הוא יזדעזע רק מהמחשבה הזאת, לא מושהו צא, יש לו מה לעשות עם כמה מאות אלפי דולרים. אבל זה דוחה אותו. זה מגיל אותו, מה אני יחזק את האויבים שלנו, יפגע בצבא? אז אותו דבר, הוא מבין שזה נותן כוח לסתרא אחרא, אז הוא מתנגד לזה. מחמת גודל אהבתו להשם, הוא קדושתו, כן, הוא צדיק הגמור, שונאו בתכלית השנאה. מחמת גודל אהבתו להשם, הוא קדושתו באהבה רבה בתענוגים וחיבה יתרה הנ"ל. כי אם זה לעומת זה, כדכתיב תכלית שנאה שנאתים, לאויבים היו לי. חקרני ודל לבבי. יש פה מלחמה ויש פה מאבק. אז או שאתה בצד הזה או שאתה בצד הזה. וכפי ערך גודל האהבה להשם, כך ערך גודל השנאה לסתרא אחרא. והמיאוס ברע בתכלית המיאוס. בתכלית. כי המיאוס הוא הפך אהבה ממש כמו השנאה. זה צדיק שלנו. זה צדיק גמור. זה צדיק גמור, שאין לו שום רצון לעשות משהו רע. ועדיין הוא מפחד מהגשמיות. לא, הוא לא מפחד בכלל. לא, הוא לא מפחד. הוא הסיר את הבגדים מצויים לגמרי. אין לו שום משיכה לעשות משהו שהוא נגד רצון השם, שהוא תאוות החומר בלבד. אין לו שום משיכה לזה. לגמרי. זה הצדיק הגמור. זאת אומרת, זה צדיק גמור, שנהפך הרע שלו לטוב. לכן הוא נקרא צדיק וטוב לו, כי אין לו רע, אין אצלו רע כלל. וצדיק שאינו גמור, הוא שאינו שונא הסתרא אחרא בתכלית השנאה. לכן אינו מואס גם כן ברע בתכלית. זאת אומרת, הוא לא שונא כל כך את הסתרא אחרא, הוא גם לא מואס לגמרי ברע. וכל שאין השנאה והמיאוס בתכלית, על כן נשאר איזה שמץ אהבה ותענוג לשם, ולא הוסרו הבגדים מצויים לגמרי מכל וכל. לכן לא נהפך לטוב ממש, מאחר שיש לו איזו אחיזה עדיין בבגדים מצויים. אלא, שמה קורה עם הרע אצלו? הוא בטל במיעוטו, הוא כלא חשיב. ולכן נקרא צדיק ורע. צדיק ורע לא. עכשיו הוא כתב ורע, כפוף ובטל לו. הוא צדיק ו... כתוב צדיק ורע לא. הוא מוסיף פה שתי מילים. צדיק ורע כפוף ובטל לו. הצדיק הזה יש לו גם רע אצלו, אבל הרע כפוף ובטל לו. הרע לא יכול להרים ראש, אבל הוא נמצא שם. ואיך כתוב עם בשנים הלאומי לאומי אמץ? והיה כאשר תריד, ופרקת הוא לא מעל צוואריך. ברגעים מסוימים הרע הזה יזנק, יתגלה, כי הוא נמצא שם. הוא לא נעלם לגמרי, הוא לא נהפך לטוב. על כן, גם אהבתו להשם הינה בתכלית, ולכן נקרא צדיק שאינו גמור. כי אם אהבתו להשם הייתה בתכלית, אז תכלית שנאה שנאתים, אז הוא היה שונא לגמרי את הרע, אז כבר הוא לא היה אצלו רע, אז כל היה אצלו טוב. והנה מדרגה זו מתחלקת לרבבות מדרגות. בעניין בחינת מי הוא תרע נשאר. זאת אומרת, כמה כמות של רע נשאר אצלו. רבבות מדרגות. כן, צדיק גמור זה מדרגה אחת. אין אצלו רע בכלל.
מהבחינה הזאת, לא? עוד אחרות יש עוד מדרגות. צדיק ורע לו, זאת אומרת, צדיק שאינו גמור, זה יש רבבות מדרגות. כמה כמות של רע יש אצלו, באיזה מצב היא תוכל להתעורר, וכולי. כן, בעניין, בחינת מיעוט הרע נשאר מאחת, מארבע יסודות הרעים, ובעניין ביטולו במיעוטו בשישים, על דרך משל, או באלף ורבבה, וכיוצא על דרך משל, זאת אומרת, יש אחד שאצלו זה בטל בשישים, יש אחד שאצלו זה בטל באלף, יש אחד שאצלו זה בטל ברבבה, יש אחד שאצלו זה PPMים. כן, PPM זה part per million. ככה מודדים נוכחות גז באוויר, נגיד. יש גז רעיל, כמה PPM יש, כמה PPM זה קטלני. בסדר? חלקי מיליון. והם הם בחינת צדיקים הרבים שבכל הדורות. הצדיקים שבכל הדורות, אומר, זה אלה. כדי איתה בגמרא, דתמניסר אלפי צדיקי קיימי קיימי קודש בריחו. 18,000 צדיקים יש לפני הקדוש ברוך הוא. אך על מעלת צדיק גמור, צדיק גמור, אומר, זה דבר נדיר מאוד. הוא שאמר רשב"י, ראיתי בני עלייה והן מועטים. שלכן נקראים בני עלייה, שמהפכים הרע ומעלים אותו לקדושה. כדי איתה בזוהר בהקדמה, שכשרצה רבי חייא לעלות להיכל, רבי שמעון בר יוחאי, שמע קלה דנפיק, נפיק ואמר, מן מנחון, ניחשוך מהפכן לנאורה, מי מכם שיודע את החושך להפוך לאור, ופן תמין מרירו למתקה, וטעם מר למתוק, עד לא יהיה עיתון אחר. כן? מי שלא יודע להפוך רע לטוב ומר למתוק, לא ייכנס לכאן. זה בהיכל של רשב"י. אז הם, המעטים האלה שנקראים בני עלייה, ועוד נקראים בני עלייה, כדי שגם עבודתם בבחינת ועשה טוב, בקיום התורה ומצוותיה, הוא לצורך גבוה. ומעלה, מעלה, דרום המעלות. ולא כדי לדווקה בו יתברך בלבד. לרבות צמאון נפשם עצמאה להשם. כמו שכתוב, הוי כל צמא לכול המים. זאת אומרת, יש מטרה שהוא רוצה להידבק בהשם. להידבק בהשם זה מטרה עדיין אגואיסטית מבחינה מסוימת. מה הוא אומר? לרבות צמאון נפשם עצמאה להשם. כמו שכתוב, הוי כל צמא לכול המים. אז הוא רוצה להידבק להשם כי זה בשבילו תענוג. זה בשבילו מרווה את צמאונו, זה כיף לו. אבל יש צדיק שהוא בן עלייה. בן עלייה הוא לצורך גבוה. הוא רוצה להעלות את כל העולם. הוא לא עושה את זה בשביל עצמו. הוא עושה את זה בגלל שהוא נהיה שותף לקדוש ברוך הוא. בגלל שיש לו אינטרס. הרב קוק קורא לזה באורות הקודש. חלק ג' אומר שני צורי צדיקים. יש מבררי ברורין ויש מעלי עולמות. כך קורא לזה הרב באורות הקודש. מבררי ברורין הם הצדיקים שנמצאים יותר בעולם הזה. יותר נמוכים נקרא לזה מבחינה מסוימת. ומעלי עולמות זה כאלה שהם בכלל לא בעולם הזה. לכן הוא כותב שם ש... שנאת הרשעים, זאת אומרת, יש דבר כזה, כן, שכתוב, מסנך השם מסנה, והגמרא לומדת שאסור להביט בפני אדם רשע. והיא לומדת את זה מזה שאלישע, כשיצאו ישראל ויהודה ביחד, יהושפט ואחאב התאחדו בשביל לצאת למלחמה נגד מואב. נגד אדום, מואב, אני לא זוכר מה, שמה, בעבר הירדן המזרחי. ואז הצטרף אליהם אלישע, ובדרך נגמרו להם המים, והם לא ידעו מה לעשות, ואז הוא אמר, אם יש נביא, והגיע הנביא, והנביא היה אלישע בן שפט, ואז מגיע לשם אלישע בן שפט, ואז אחאב שואל, הוא כועס עליו, ואז אלישע אומר לו, חי השם, אם אביט אליך ואם אראך, כי אם את נפש משיח השם אתה נושא.
כלומר, לומד מזה הגמרא, שאומר לו אלישע הנביא, אני אסור לי להסתכל בפנים שלך. למה אני מתיר לעצמי להסתכל בפנים שלך? בגלל שאתה חבר של יהושפט. ובגלל שיהושפט הוא צדיק, אז זה כבר מסיר ממך את האיסור של ההסתכלות. מכאן שאסור להסתכל לפני אדם רשע. כן, מדייק שם הרב, אבל אם האדם הרשע הזה יש לו איזשהו קשר לאיזשהו צדיק, אז גם מותר. כן, מקור הגמרא. אבל אומר אז שם הרב, שהתכונה הזאת של שנאת הרשעים היא נמצאת רק אצל המבררי בירורים. אצל המעלה עולמות אין אותה. הם לא שונאים את הרשעים. ולמה יש את זה שנאת הרשעים אצל מבררי בירורים? כי המבררי בירורים, אם הם לא ישנאו את זה, זה כעין טריס לנשמה. שם הוא קורא לזה סנדל לנשמה. בגלל הסיבה אחרת, סנדל לנשמה זה משהו מזוהר. טריס לנשמה שמגן עליהם שלא יתקלקלו. כי הם, אם הם לא ישנאו את הרשעים, הם עלולים להתחבר איתם, וזה עלול לפגוע בהם ולהזיק להם. אבל כי הם, עכשיו לפי הסבר של הבעל התניא, כי יש להם עוד ברע שיכול להתעורר. יש להם עוד בפנים איזשהו רע. כך יגיד, כך היה מסביר בעל התניא. והרע הזה יכול להתעורר. עכשיו, אם הם יפגשו, עכשיו יהיו בקשר טוב עם איזשהו מישהו רשע, הוא יכול לפתות אותם, יש רע. אבל מעלי העולמות, בני עלייה בלשון בעל התניא, מעלי העולמות בלשון הרב, הם, אין להם שום בעיה, הם אוהבים גם את הרשעים. כי הם לא צריכים לסנות את הרשעים. כי אין להם שום סכנה להיגרר אחרי הרשעים. כן, במדרגה אחרת. אין אצלהם רע בכלל. אז הם יכולים לאהוב את כולם, ולהתחבר לכולם, והכל בסדר. אז מה הוא אומר עוד הפעם? שלמה הם נקראים בני עלייה? כי זה לא רק בשביל להעלות את נפשם, להידבק בהשם, לרבות סימון נפשם עצמה להשם, אלא כדי פרשו בתיקונים. איזהו חסיד המתחסד עם קונו, עם קנדילי, ליחד הקודשו ברוך הוא שכינתי בתחתונים. מה מתחסד עם קולו? נהיה חסיד של הקודש ברוך הוא, עם הקנדילי, הקן שלו. הקן זה כן, מקור מחצבתו היינו אומרים. לייחד את הקודש ברוך הוא ושכינו אותו בתחתונים. יש לו עכשיו מטרה גלובלית, עולמית. כל העולם כולו הרי צריך להתקן. אז הוא נהיה שותף לזה. כמו שכתוב בראי מהם לפרשת כי תצא, כברה דהשתדל בתה רבוי ואימוי, ואימי דרחם לא נייתיר מגרמי ונפשי ורוחי ונשמתי. כמו אדם שאוהב כל כך את אביו ואימו, ומשתדל לטובתם, יותר ממשהו יתאמץ לעצמו. כן? יתיר מגרמי ונפשי ורוחי ונשמתי. ומסר גרמי למיתה עליו, למפרקלון. וימסור עצמו למיתה עליהם בשביל להציל אותם, לשחרר אותם. כי הוא יותר חשוב, לא חשוב לו עצמו, אלא חשוב לו אבי ואמו. זה הבני עלייה. עכשיו יש לו הערה, הגהה. כן, הסוגיים המרובעות, רק בשביל להבין, זה הגהות של בעל התניא לדפוס הראשון. כלומר, בדפוס הראשון זה דפס בלי הסוגיים המרובעים, והיה, הבעל התניא כתב הערות שהוא חשב שצריך להוסיף אותם, ואז מהדפוס השני הכניסו את הערות האלה בתוך סוגיים מרובעים. ושניהם עולים בקנה אחד, כי על ידי הבירורים שמבררים מנוגה, מעלין, מיין נוקבין, ונעשים ייחוד המיליונים להוריד מים דחורין, שהם הם ימי החסודים שבכל מצווה ומצווה מרמח מצוות עשה, שכולם בחינת חסדין ומים דחורין, היינו המשכת קדושת אלוקותו התברך מלמעלה למטה, להתלבש בתחתונים, כמו שכתבתי במקום אחר. מים דחורין, מים נוקבין. שמעתם פעם את הביטוי הזה? כן. קראו ביטוי קבלי, כן, ובקובלים כותבים הכל גם בראשי תיבות, כן, מן ומד. מה עם נוקבין, כן? ממנון וממדלד. ומה עם תחורים? מה עם נוקבים?
זה מים שבאים מצד המקבל. נוקבה המקבל, דחורה זכר המשפיע. כלומר, מה זה מים נוקבים? שמעת את זה? מה זה? בשפה שלנו, התערות הדלתתה. מים נוקבים זה התערות הדלתתה, מים דחורים זה התערות הדלעילה. זה ההסבר הפשוט. כלומר, הקדוש ברוך הוא, בשביל לעורר התערות הדלעילה, אז אומר, לא יודע איפה זה כתוב, כתוב בהרבה מקומות, המשכת מים נוקבים מעוררת מים דחורים. בסדר? הבנתם מה אמרתי עכשיו? כן, התערות הדלילה מעוררת, התערות הדלתתה, סליחה, שלנו מעוררת התערות הדלילה. ומה הוא אומר כאן? על ידי הבירורים שמבררים מנוגה, הצדיק מברר את הבירורים מנוגה, נכון? נוגה זה, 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 זה התאווה שלנו. התאווה הבהמית של איש מישראל, זה נוגה. כן? הרי בישראל זה קליפת נוגה. זה לא אחת משלוש הקליפות שיש אצל גויים. בישראל הנפש הבהמית היא מקליפת נוגה. אז הבירורים שהוא מברר מנוגה, מעלין, מים נוקבים, גורמים להתערות הדלתתה, נכון? הם באים על ידי זה שאדם עכשיו... יש לו כל מיני רצונות ומשיכות אל החומר, והוא עוצר את עצמו במלחמה. הוא אומר, לא, אני, זה לא טוב, אני לא צריך את זה, אני רוצה דברים אחרים. אני רוצה להגיע למדרגה יותר גבוהה. אני מתחיל להיות בן עלייה, מתחיל להיות צדיק גמור, אז עכשיו מה זה עושה? זה גורם להתערות הדלתתה. ונעשים ייחודים עליונים, להוריד התערות הדלילה, מים נוק, מים דחורין. שמה זה מים דחורין, מה זה היתרות הדלילה? הם מימי החסדים שבכל מצווה ומצווה מרמח מצוות עשה. שכולן הן בחינת חסדין ומים דחורין. כל המצוות זה חסדין ומים דחורין. נסביר את זה קצת. גם אם אני עושה זה... מה? עבר לנו הזמן. ממש בקצרה, ממש בקצרה, כי זה קצת שייך לדוכני חב"ד. תפילן. בלתניה יסביר בספר שאנחנו קוראים אותו עכשיו בליקוטי אמרים שיש דרך ארוכה ויש דרך קצרה. זה אחד הדרכים להסביר דרך ארוכה ודרך קצרה. אנחנו עכשיו בדרך הארוכה. אבל מפרק י"ח הוא מתחיל להסביר דרך קצרה. מה זה דרך קצרה? הוא אומר, עזוב את הכל, תעשה מצוות, בלי להבין. בלי להבין, תעשה מצוות, תתחיל להניח תפילין. עצם זה שאתה מניח תפילין זה מושך מים דחורין. כלומר, גורם להתערות הדלילה, שהיא עכשיו גורמת לך להשתנות, לנפש שלך להתהפך. זה המצוות. אז כל מצווה ומצווה, כן, זה מימי החסדים, שכולם הם מבחינת חסדין ומים דחורין. לכן המבצעים הגדולים שאמר הרב האחרון היה שכל אישה ובת תדליק נרות שבת, וכל היהודים יניחו תפילין. כל הזכרים. אני מכיר את זה לפי המנגינה, אני בתקופתי שרו את זה. כשאני הייתי בתיכון, אז היה התעוררות גדולה של... זה היה אחרי מלחמת ששת הימים, היה... אחרי מלחמת יום כיפור. אחרי מלחמת יום כיפור. היה התעוררות גדולה של חזרה בתשובה בארץ. כן, הרבה הרבה היו מגיעים לשבתות בכפר חב"ד. בני נוער, אני מדבר, בתיכוניסטים. חילונים. ושם הסלוגן היה שכל אישה ובת תדליק נרות שבת וכל היהודים יניחו תפילין. עדיין מכירים את זה? כוחניקים. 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 כל בית מוזג שרה, נה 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 נה. אזי משיח לכפר חב"ד יבוא. היי, זה גם כן שרו במקוך? טוב, אז זה, כי כל, למה? למה כל המצוות זה מים דחורין? דהיינו, המשכת קדושת אלוקותו התברך מלמעלה למטה, להתלבש בתחתונים. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לו דירה בתחתונים. את בא אדם ומניח תפילין, עשה מצוות אלוקית. אז עכשיו הקדוש ברוך הוא משרה שכינתו בתוכו. אז מה זה התערות הדלתת המידות?
לא, מעשים שלנו. אז גם להניח. אדם מניח תפילין, זה הייתה רודדה לטאטה, זה גורם עכשיו לזה שהאלוקים מתיישב בתוכו. עכשיו, הנפש האלוקית מתיישבת בתוך הנפש שלו, בתוך המוחין שלו. אז הכל מתחיל בהתערודה דלטתה. נכון. אז לא הבדתי. בוודאי. אבל מה אם... אבל התהליך הוא כזה, שההתערודה דלטתה ממשיכה ההתערודה דלאלה. ואיזה דוגמא? מים נוקבים, ממשיכים, מים דחורים. ומה זה שאנחנו עכשיו לומדים שזה... שההתערודה דלטתה לא מעוררת את ההתערודה דלאלה? איפה? זה כן, הוא אומר שזה כן מעורר. הוא אומר שזה כן מעורר. הרב אמר שבפרק י"ח האדמו"ר מביא... לא, להפך, שם רק בדרך הזאת. במקום ללכת בדרך המחשבית ולטחון את המוח ולעבוד על המוחין ולהגיע להשגה, עזוב, תסיים מצוות. תקיים מצוות, גמרנו. זה התערודה דלטתה, זה ימשוך את התערודה דלאלה. אמנם יש איזה משהו באדמו"ר האחרון, לכתחילה הריבר. אבל זה... בתור מקוחניק, אתם לא יודעים מה זה לכתחילה הריבר? לא לומדים, לא לומדים. זה לא באמת. מה? לכתחילה הריבר זה ביידיש, כן, לכתחילה מלמעלה. לכתחילה מלמעלה. זה לגבי, כאילו, ביאת משיח. התהליך האחרון של הגאולה, אז זה חידוש גדול, זה לא... זה חידוש מוחלט של הרבי האדמו"ר האחרון. מנסים למצוא לזה מקורות, חסידים היום, חסידי חב"ד היום, במקומות אחרים, אבל כמעט שאין דבר כזה, שהכל, שהסוף, השלב הסופי של הגאולה, משיח וכולי, זה רק מלמעלה. זה אנחנו לא נעשה כלום, זה לכתחילה הריבר. למרות שאין דבר, לכתחילה זה תמיד מלמטה. טוב.